האוויר. עוגן עץ שמצאו באי שם. כאשר עבדנו שם בחוק, כולם איתנו? כאשר עבדנו בגן הלאומי שם במקום שבו מצאו כל מיני שאריות של עתיקות, דיברנו שם על ניקל ואטלס, ראינו שם מכסה, שמעתי זה מכסה של סרקופג. מה שמביאים הרומים לעולם, ובהתאם למעמדות של המגדר, כך זה ולא כאלה התפוצות הגן. הם הבינו ולכן הם מתפוצים יחד איתו לא מעט מסוים. וגם אנחנו נוגשים בכל המקומות שאנחנו נראה, שאנחנו נראה אחרות, הנפיצו שלה, לבחור את זה. סטלה, מצבה. זה כבר יותר מאוחר, קודם את הנצרות. 1949, עוד אין לנו, בין הנשיות, כמו מונים שכונה, שגלות רומנטיקה, שנובלה בידי גורמי חוץ, שכאילו לא נעלה בידי מדינת ישראל, קצת מהסרקופגים של אשקלון, כבר אפשר לראות אותם מקרוב, לקרוא כל מיני דברים ולהתעדכן עם אפי נחמיאס או באינטרנט כללי.